What does it mean? What is the meaning? הם באו לפה כדי שאני ללמוד על חינוך יהודי. הם מאוד מעריכים את הצורת חינוך שלנו, המסורתית ועכשווית גם, הם באו קצת ללמוד. זה פחות או יותר מה שכתוב פה, זה הארגון שהם... מה כתוב? תרגם. הם לא שהוראה, הם מאמינים. אוקיי? והם באו לפה ללמוד לראות איך אנחנו זה. הוא אמר לי קודם שגם הם רוצים להביע את התמיכה שלהם. גם בשלום וגם במורשת ובדרך של רבין, כמו כולם. עכשיו הסברתי להם גם בדיוק על מה שדיברת קודם. והייתה סברה שהסינים כולם, ואני עצמו נולד מסין וגדל בסדרה, אבל הסינים מעשרת השבטים של החלסטים הסמבטיות. אבל אנחנו רק שמים יהודה ו... נכון. יש סברה ש... אפשר להגיד להם, מקבלים אותם לכם. אנחנו חושבים את הערבים. אנחנו חבר מדריך, אנחנו חבר מדריך, לא קושבים את זה מלמעלה למטה? לא, מיום ספר. אה, שינו. השתכללו, שלחלו. שמאל ימין, שמאל ימין כמו בין. שינו, כיפול. אה, רגע, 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 רגע,小朋友们，你们会不会唱《金色夜路》？试试看，他们会唱一点点。试试看，他们翻译一下，他们想唱《金色夜路》。小朋友 ，OK， 我唱的是。